שלום וברוכים הבאים לתוכנית אולפני יאלי. היום יגיע לנו האורח המיוחד. קבלו במחיאות כפיים את רועי זן. שלום רועי. שלום. היום אני אשאל אותך חידות. מה ההבדל בין טלפון לסרגל? יש לך דקה. שני ארוכים? יפה מאוד. כבר יש לך כרטיס אחד לצפייה בגמר הגדול של החידות באולפני יאלי. אפשר גם ללכת לגמר הגדול? אם תענה על כל שאלות אז כן. אוקיי. מה ההבדל בין מצלמה אינטרנט ומצלמה רגילה? שמצלמה רגילה מצלמת תמונות ומצלמת אינטרנט לא? לא. לשניהם יש כזה עיגול קטן כזה עם זכוכית שיצלם. זה קשה. אוקיי. אוקיי. מה ההבדל בין חוט לנחש? שניהם ארוכים. יפה מאוד. כבר יש לך שני כרטיסים לגמר הגדול של החידות באולפני יאלי. עכשיו, מה ההבדל בין מנורה כזאתי למנורה רגילה? שזאת מנורה ארוכה והרגילה לא? לא, זאתי יש בה שתי מנורות ובזאתי יש 4 מנורות. 4 מנורות. אוקיי, אני מוותר עליך. כבר יש לך 3 כרטיסים. אם תענה עוד שאלה אחת אתה יכול להשתתף בגמר שיש שם שאלות קשות במיוחד. אוקיי, מה ההבדל בין מזגן לרובוט? שניהם פועלים החשמל. יפה מאוד. אתה כבר עולה לגמר הגדול ויש לך 4 כרטיסים לצפות בגמר הבא. בסדר, ביי ביי לכם. ביי ביי.